מקום נחמד שנקרא המעיינות של קליטו. קליטו, קליטו היה איזה אל רומאי. פה היו רוחצים את הבהמות לפני שהיו מקריבים אותם. המים נראים יפים, מסביב ישנם שרידים רומאיים, כנראה אחרי שרחצו אותם יפה, פה שחטו. מקום נחמד, פה גם חגגו, עם הנינפות בתוך המים וזה. זה מקום נחמד, אנחנו פה כאן בצהריים. על ידינו ישב זוג גוי נחמדים. שם יש זוג צעיר, איך אנחנו מקיצים. הקיצים הם עושים חיים שם, מה יכול לעשות? כיפה. טוב, פגשנו כל זוג עם ארוחת. שאכלנו עליו ארוחת צהריים, מה אגיד לכם? מקור המים החשוב ביותר של האזור, מכאן יוצא נחל מפורסם. העצים מסביב שאתם רואים אותם ברקע למים הם עצים מסוג מסוים, עתיקים גם הם. לא פלא מקום כזה יפה הפך להיות מקום קדוש לרומאים. יש לראות את הנביאות בתוך המים. נביאה מקורית. עוד נביאה. נביאה רצינית. כיף על הנביאה. אם תצליחו לראות בתמונה, אבל המים משתקפים בצבע תכלת בהיר. צמחייה אבותה, לפי הפרסום פה צמחים עצים די נדירים, כנראה יותר מבחינת הגודל מאשר מבחינת הסוג. הם נשמרו בשל הקדושה שלהם. נביאה מיוחדת. שלום למעיינות של קליטון, ועכשיו נעבור לווילה אלמה, ולמה, ליד ביטרבו. יש כאן פינה בצבע ירוק, גם האי וגם בתוך המים, מקסימה. ועכשיו נעבור לווילה אלמה.